לי יש תוכנית ברדיו אחריכם, אני הולך לתוכנית ברדיו. אז שבוע שעבר, התוכנית קראו לה לצאת ממצרים, אז עלו אנשים כאילו מפורסמים, שסיפרו את הסיפור יציאת מצרים שלהם. אז עלה צבי חזקאלי, למשל. צבי חזקאלי, מכירים ראש הדסק של ערוץ 10, של הערבים, הוא סיפר שהוא היה לפני מספר שנים, הוא הלך כמסתרעב לצטט איזשהו שייח באחד המסגדים ברמאללה. הוא היה צריך להביא משהו לתקשורת, לא קטע צבאי, אלא הייתה איזושהי הסתה מסוימת, והוא היה צריך להיכנס לתוך המסגד, לשבת, הוא היה לבוש כשייח בעצמו, אמר, הוא ועוד מישהו, עוד אחד אנשי התקשורת, הוא לא רוצה להגיד מי זה, אבל אחד מהתקשורת המוכרים, הם נכנסו לתוך רמאללה, הם נכנסים לתוך אחד המסגדים, והוא צריך, אתה יודע, להתערבב שם עם החבר'ה, ולהקליט את מי שצריך להקליט. הוא אומר, אני נראה כמו שייח, הוא נראה העוזר של השייח, אנחנו מסודרים. לא יזהו אותנו בחיים. מי שיודע, צבי חזקאלי, הוא חי ככה. הוא פעם אמר לי שאיך הוא קיבל את הערבית השוטפת שלו. לא סתם ערבית, כאילו, ז'ר קריבה, לא משנה. ככה למדנו בתיכון. אבל איך הוא למד את כל הניואנסים, סלנגים וכן הלאה? הוא אמר לי, הוא היה אוטובוסים. אוטובוסים ברמאללה, יושב. נוסע לא חזור, ושומע, שומע, שומע, שומע. כך הוא למד כל הניואנסים, כל הבפנים של הזה. כן. טוב, בקיצור, אז הוא... צבי חזקאלי הוא בחור באמת מיוחד, מי שיודע, יש לו קטע. ג'יפים וזה, הוא גר באיזה חוק, אז הוא אומר לי, הוא היה צרוד. אז אני שואל אותו, למה אתה צרוד? אז הוא אומר, הוא היה במדבר יהודה, עם חברים בג'יפים, וחבר נסע עם הג'יפ אחורנית, ומחור היה מצוק. והוא נסע אחורנית, אז בגלל החול היה אבק. אז הוא בתוך הג'יפ לא ראה. הוא לא רואה, הוא נוסע אחורנית. עכשיו הוא עומד מהצד ורואה אותו נוסע אחורנית, התחיל לצעוק לו, כאילו. אז בגלל זה הוא נהיה צרוד, ברגע האחרון הוא עצר. סתם, סוף טוב היה, ברוך השם. אפרופו, כן, אפרופו עמק ופסגות, כן. רמאללה. סיימו את ההקלטות, באים לצאת. עכשיו יש להם מכונית, כמובן, מילוט כזה שמחכה להם, הכל בסדר, ואז החבר שלו מהתקשורת אומר לו, תקשיב, אני חייב לאכול חומוס ברמאללה. חומוס ערבי טוב, אסלי, אני חייב פעם אחת בחיים. אני יודע שאני לא אבוא לפה פעם, תן לי פעם אחת ליהנות. אומר לו, תקשיב, זה לא הזמן עכשיו. תן לי, מה אכפת לך? טוב, הנה, יש פה מסעדה, בוא ניכנס. נכנסים למסעדה, איזה אבו קליף, משהו נחמד. טוב, נכנסים למסעדה, אומר, תקשיב, צד אחד של המסעדה, חיילים של פתח, עם הנשקים על השולחן, לא תגיד בכיסים, על השולחן הנשק ככה, אתה מבין? קבוצה שנייה, בצד השני של המסעדה, חמאס, עם הנשקים על השולחן, וזה היה תקופת הבחירות. זאת אומרת, הם לא חברים, אוקיי? זה עניין של רגע, מתי שמישהו כאילו יחייך לא נכון, וזהו. אז הוא מסמן לאום מהתקשורת, זה לא זמן טוב, עכשיו נראה לי, נו, בולו. עכשיו, היה שולחן פנוי בדיוק באמצע, כאילו, הם פה, הם פה, יש שולחן באמצע. האום אומר לו, חלאס, בואו ניכנס, מה, היינו במסגד, בואו, נרביץ חומוס, אני מת מרע, בואו ניכנס חומוס. אתה אומר, בואו נעשה זריז. נכנסים, הוא אומר, מתיישבים במסעדה, המלצה מגיע, מה תזמינו? לא, לא יודע, לא בצרפתית, אבל כאילו... לא יודע, לא נתקע לי צרפתי פתאום, לא יודע, לא משנה. כאילו... מה, תזמינו? לא יודע, קבל את זה שתבין. אז צבי חזקאלי אמר שהוא ראה שהחמאס היה להם איזה מנה כזו טובה, מה אני רוצה מה שהחמאס רוצים. כאילו זה נראה טוב. וגם אמר, הם מחזקים יותר, אז דיף שאני ארצה מה שהם רצו, כאילו שאני... אה, תראה, פה בלגן, אני איתכם, אוקיי, אני לא... החבר שלו אמר, אני רוצה חומוס. חומוס! איך שהוא אמר חומוס, תקשיבו טוב. המלצר מסתכל עליו, אמר לו, אינטה יהודי? עכשיו, תבינו מה זה להגיד את שתי מילים האלה. אחי, אתה יהודי? ברמאללה, במסעדה של ישיבת צוות. פתח וחמאס. אתה יודע מה קרה באותו רגע אומר? כולם! הוא אומר, פעם ראשונה בחיים שלי, שהבנתי מה חז"ל אמרו, מי שמלבין, כל המלבין מחברו ברבים, למה קוראים לזה מלבין, כאילו נהיה לבן? אתה יודע מה זה, הוא נהיה לבן? עכשיו, נסתם גם אני, אבל לא ראיתי את עצמי, כי לא ראיתי... בוא נעשה סלפי שנייה, מה איך אני נראה? שלח לי אשתי פעם אחרונה, מה מי מזה, אני פה עם החומוס. הוא נהיה לבן. אתה יודע מה זה? איזה פחד זה? פחד מוות, זהו, זה פחד מוות אמיתי. עכשיו, נו, מה אתה אומר ברגע הזה? אז צבי חזקאלי אמר לו, לא, כאילו, למה ללכלך, אחי? למה ללכלך? למה אתה? מי, אל תקלל. אז הוא אומר לו, המלצר ברצינות, רק יהודים אוכלים חומוס בשבע בערב. אנחנו אוכלים בבוקר.
אף אחד לא מזמין חומוס בשבע בערב. יואו. מה, שבע בערב עכשיו? מה אתה אומר? איזה קטע, כאילו. לא, רפנגר מה כוכבים, ואתה הייתי בטוח, סתם. אה? הוא אומר, אתה יודע איזה פחד זה? איזה פחד זה? אז הוא, אז צבי חזקי נתנו כאילו כפה, עזב את זה, מג'נון, זה מג'נון, הוא בקטע, הוא יש לו ג'טלג במארצות הברית, אתה מבין, הוא שחרר אחי. ואז כאילו שם איזה צחוק, אז כאילו, אתה יודע, חמאס כדי, בסדר, בסדר, בסדר. אז הביאו והם אכלו. עכשיו, תגיד, למה לא הלכו, כאילו זה, מה אתה יודע? אפשר טייק אווי, אפשר אני לא עושה... לא, שלא יחשדו בהם, אז הם ישבו ואכלו, ואתה יודע, לא הייתי מסוגל לטעום את זה. עכשיו, תבלע את הפיתה. תהנה מהחומוס, אחי, תהנה. הוא אמר לי, אני חייב לציין שזה היה לפני שאכפת לי היה הכשרים, כי זה לא היה בהכשר רבנות רמאללה. כאילו, לא. אני פשוט מאוד, אז עוד לא... אוקיי, אבל לענינו, הוא אומר, אתה יודע איזה הרגשה של אושר יש לך אחרי שאתה יוצא מכזה דבר? עכשיו, הם חוו את זה בפועל. כל אחד מאיתנו יכול, ולו אפילו בעיני הדמיון, לחוות את זה בראש.